עידו נולד עם נטייה של הראש לצד ימין, טורטיקולוס, ושחר רק לצד אחד, בעיקר לצד ימין. זה היה מרגע שהוא נולד. הטיפול שהתחלנו כבר מפגישה הראשונה, ראינו שיפור מאוד גדול. עידו מרגיש... עידו מרגיש הרבה יותר טוב, הוא יכול להזיז את הראש לשני הכיוונים. המצב שלו השתפר מכל הבחינות, הוא ישן טוב, אוכל יותר טוב, יכול להזיז את הראש לשני הכיוונים בחופשיות. הטיפול השפיע בעצם לכל המערכות שלו, הוא נהיה יותר רגוע, עזר מאוד, הטיפול מאוד עזר.